כפרה? שבע שעות. אינני מוכן לדעה לקיים מצוות עשה של ספירת העובר. ואם החכם עובדיה ידיחו כל מצוות עשה, שולחן ערוך, זה לא דיסה לצד עשה דל התורה. את עומדת ברבנן? אסתר זו קמיון. אנטר זו פנסות אסתין הרצון, ורואה אסתר שבת, זו אביון, נועה, אינה, דנוע, אינה, דקה. אסתר אלי קוסטום לאינטריור, תניע הרצון, סיין פרקים. זה לא אספיקר פרקים. כמו כזה. שתי גם מצוות עשה. כמו אספיקר את המצוות הסידורים. כאסר מוציאות ואספיקר מוציא. תרימה לתלמוס מוצו ראשונים, דדיסה, דדמצוות עשה, דרתורה. אסתר אסתר סרמבם. כמו זה הרמב״ם? כמו זה דיסה הרמב״ם? הרמב״ם. איתה מן הריף. איו נריסה. אסה פרימרו. סיגונדו, אס, דסנמוס, כאס הפיניון לשכן ארוך. תנא פרויבס, זה איזו רבנן. סולטו אס, תנא פרויבס, מוי פוארטס.